כלת פרס ישראל, מרים פרץ, ערב טוב. ערב טוב. כאם שכולה לשני בנים, את רואה את מה שקורה בימים האחרונים לקראת ימי הזיכרון, ומה עובר לך בראש? אני לא זוכרת שנה שהייתה כמו השנה הזאת. אוריאל בני הבכור נפל לפני 24 שנים. מאז אני פוקדת את הר הרצל קבוע, כל שנה. לא הייתה אווירה כזאת. אבל הכי כואב לי זה שכל הדיונים, כל השיחות, בתקשורת, ברדיו, הכתובה, המדוברת, המושמעת, מתעסקים רק בשאלה אחת. האם יגיעו פוליטיקאים? לא יגיעו. האם ידברו? לא ידברו. ומה עם יום הזיכרון? מה זה משמעותו של יום הזיכרון? יום הזיכרון שבו אנחנו צריכים לדבר על הילדים, הבנות, הבנים, האבות, האימהות, האחים, האחיות, על הערכים שלהם, על האחווה ביניהם, על הרעות, על כתף מול כתף, על זה שהם אכלו מאותה צלחת, שמאל וימין. הם ישנו באותו אוהל דתי ושאינו דתי. הם היו בשמירה מרוקאי ואשכנזי. הם יצאו לקרב מתוך רצון לחזור בשלום הביתה, לבית הזה. ובמה אנחנו עסוקים? במקום שהיום הזה יהיה יום שנדבר על הערכים, על האחווה הזאת, אנחנו רבים. אני מתקשה להכיל את השיח הזה. אני מתקשה לקבל יום זיכרון שעוסק מי בא, מי לא בא. ובכל זאת, את אומרת היום שהר הרצל שייך לכולם. יש הרבה משפחות שכולות שלא חושבות ככה ודורשות מפוליטיקאים שלא להגיע לבתי העלמין. מה את אומרת על זה? אני רוצה לומר לה שהמדינה שייכת לכולם, והר הרצל שייך לכולם. אני לא עומדת ובודקת מי בא להר הרצל. הרי יום הזיכרון זה לא יום רק למשפחות השכולות. זה יום לאומי. זה יום ממלכתי. זה יום שבאים חברים משמאל ומימין. החברים של הבנים שלי, אוריאל ואלירז, חלקם מובילים את המחאה. חלקם מתנגדים למחאה. הם יהיו כולם בהר הרצל. בהרגשה של אחדות. אני לא הולכת לבדוק מה הדעה של זה ומה מוצאו של זה. אני כן חושבת שפוליטיקה היא לא יכולה להיכנס להר הרצל. וודאי וודאי לא השנה. אבל למרבה הצער נראה שהפוליטיקה הגיעה גם למשפחות השכולות. המשפחות השכולות, אני רוצה שתביני, העצבים שלהם, הכל חשוף. ואם זה יכול לפגוע במשפחה, את יודעת מה? שלפעמים למען השלום, למען השלום, אולי צריך לזוז צעד אחורה. זה לא אומר שלא באים, אבל זה אומר שאם אתה מגיע לאיזשהו מקום, שאתה שומע שיש שם אווירה של הורים, כן. אתה רוצה לעמוד מול הורים שכולים? יש מישהו? הרי כשהורה שכול הוא קדוש. אף אחד לא יכול לעמוד לידו ביום הקשה הזה. לכן אני מצפה לשיקול דעת. אני מצפה לרגישות, רגישות אנושית. הרבה פעמים כשאנחנו באים למקום ויש בו אווירה, אנחנו נזהרים יותר. השנה האווירה היא אווירה מאוד קשה. בואו נעבור את היום הזה בלי ליצור אף אחד. שלא ייצור שם ריב ומדון, שנשאר ביום אחד של הזדהות, של חיבוק, של אהבה, של אחווה, אפילו ליום אחד. ואני רוצה להגיד לך עכשיו משהו אישי. כשאני ליד הקברים של הילדים שלי, את באמת חושבת שכולי אוזן למה שהם מדברים? מרים פרץ, תודה רבה על הדברים המרגשים האלה. תודה.